גלידות עוד רגע, שימו לב לגודל. שם האנשים יושבים, אוכלים. איפה הגלידות? טוב, פה יש כל מיני טעמים לא ברורים. חבר'ה, אגב, הכל פה עם דולסה דלצ'ה, שזה ריבת חלב, שזה זה. זה עם דולסה. פה בננה. זה לא עם דולסה. זה עם דולסה. זה לא עם דולסה. זה עם דולסה. רגע, מיכל טוענת שיש פה את הגלידה הכי טובה בארץ. קדימה. רגע, אלה הגדלים חבר'ה. זה דברים כאלה מלאים בגלידה. הימני, חיסלנו כמה כאלה כבר. הקלקר הימני זה רבע קילו, האמצעי זה חצי קילו, והשמאלי זה קילו. את הקילו עוד לא יצאנו להכיר, אבל נקווה שהיום. מיכל, מחכים לך. יש פה דולסה דלצ'ה נבדו, שזה ריבת חלב עם נשיקות. משהו שחבל לכם על הזמן. Una chocolate marroc y... מה המיוחד אין לי בזה? מושג מה זה, טעים ברמות על. רגע, שמים שם את העוגיות האלה. איפה העוגיות האלה? אוי, קוקיז. חבר'ה, זה לא מיוחד, איפה המיוחדים? זה יש בארץ. דרך אגב, יצא לי לטעום פה, כן, אתם רואים גלידה תות, אבל זה פשוט טעם של נרגילה בגלידה. זה משהו גדול. לא נגמרו הגלידות.